אני לא צריך להפריך. תתקדם, תגיד, תפריך. תשובה, תשובה. אני אגיד לך. אני לא יוכיח אם יכול להיות או לא יכול להיות עכשיו, אבל האם את, האם את יכולה להוכיח שכל מה שהוא עושה זה תוצאה של הקודם? ברור, ככה זה עובד. אולי לא. מה זה, אני? אולי לא. אני לא צריכה להוכיח את זה. מה זאת אומרת? עכשיו שוב, בבוקר הוא בוחר, הוא עכשיו בוחר, אני לא נראה, אני לא יודע, אני לא יכול להוכיח שאתה נראה כמו שאתה נראה, כי אתה בחרת לראות ככה? ברור, כן, כן. אני רוצה להוכיח. הנה, דוגמה, אני עכשיו יש לי את הסוודר הזה, אני בחרתי לראות אותו. לא, איך שאתה נראה. אני, אז תשובה, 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 תשובה. קוראים לזה בחירה חופשית חלקית. יש דברים שאני כן בוחר, יש דברים שאני לא בוחר. זה בדיוק העניין, זה מה שאני מוכיחה, שאין דבר כזה גם בחירה חופשית חלקית. אולי יש, למה לא? אם לא בחרת לראות איך שאתה נראה, אז יש דברים שעליהם לא, יש דברים שאותם לא בחרת. זה גוזר את זה שאיך שאתה נראה יגרום לך, את כל יום לובשת את אותו חולצה, את כל יום לובשת את אותו חולצה. והחינוך שלך יגרום לך לזה שאתה תרצה דברים מסוימים. עכשיו למה את לא צודקת? כל החיים שלך. מה ההוכחה שאת לא צודקת? למה אני לא רוצה לקפוץ על עצים באפריקה? למה אני לא רוצה? למה זה בכלל לא אופציה מבחינתי בחיים? כי לא נולדתי להורים אפריקאים, בשבט אפריקאי. אבל מה ההוכחה שאת לא צודקת? למה אני רוצה ללמוד מצוי? למה רציתי ללמוד באוניברסיטה? למה רציתי ללמוד מחשבים? למה? כי כל זה, כי ככה חיבלו אותי. אני מבין, זה סיפור חיים מעניין, זה סיפור חיים מעניין, אבל עכשיו אני אסביר לך מה ההוכחה שאת לא צודקת. מאוד פשוט. איזה צבע חולצה שלך? סגול, נכון? אתמול, שלשום, בכל החודש האחרון, כל יום לבש סגול? לא, עכשיו, איך, עכשיו, מה זה אומר? שאיך שאת נראית, לא מחייב אותך ללבוס סגול, סגול, נכון? נכון? לא. מה את אומרת? את נאחזת בכך שיש דברי רגע, שנייה, שנייה. לא, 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 חשוב לי שתבין, זה לא רק איך שאתה נראה, זה ההורים שהתחנכת על... את לבש חולצה סגולה? את לבש חולצה סגולה? תקשיב, זה חוויה גררה, כך ש... אם אתה מצרף, אנחנו לא יכולים להבין את זה, זה כמו אפקט הפרפר. אי אפשר להבין את זה. זה כמו שזה יפני עכשיו... רגע. שנייה, תן לי לסיים אבל, שנייה. זה כמו שזה יפני עכשיו נפל במדרכה, ואז הוא יהיה בבית חולים, ואז הרופא, לא יודעת מה, ככה התגלגל עם סיפור כזה, רגע, לא, לא, לא. למצב שלא יודעת מה, שאני פתאום אקבל דוח. אבל מי אמר לך שזה נכון? אבל מי אמר לך שזה נכון? זה כל כך הרבה חוויות שהצטרפו למין מצב כזה, שהיום בחרתי כביכול, בחוויה שלי בחרתי ללבוש חולצה סגולה, אבל זה לא, זה המון המון חוויות, שזה כל כך מורכב שאני... כל מה שאת אומרת עכשיו... שאנחנו לא יכולים לצרף את הנתונים האלה לכדי מסקנה אחת. אבל המסקנה היא שביום הזה אני אבחר ללבוש חולצה סגולה. מרוב שזה מורכב... הבנתי, הבנתי אותך, הבנו, אתה לא ידוע. אנחנו לא יכולים לפרק את זה בצורה כזאת של לדעת מה יקרה בסוף, לצפות את זה מראש. אבל זה מה שקורה. אני אסביר את מה שאמרת. את אומרת, יש דבר שנקרא אפקט הפרפר. רק שמת לב איך שיקר בסוף, כי אמרת, וזה מה שקורה מתחת לפני השטח. מה ההוכחה שלך שזה מה שקורה? אולי זה קורה. מה היא טענה? היא טענה שיש דבר שנקרא אפקט הפרפר. שכשהפרפר עושה פה ככה, אז בצד השני של העולם קורה הפוך. משהו, ואז היא אומרת, אתה רואה? אז כל מה שקורה מושפע מדברים אחרים, ולכן, למרות שאתה בטוח שאתה בחרת היום מה ללבוש, זה תוצאה ש... נכון? זה צירוף. אבל, רגע, אני הבנתי אותך. ולכן בחוויה שלך, אתה חושב שאתה בוחר, אבל אתה לא בוחר בעצם. האם לדעתך... כי זה צירוף של המון מרכיבים. האם לדעתך את חושבת שהבנתי אותך? הבנתי אותך? כן. יפה. עכשיו, מאיפה את מפקששת בסיפור? שאת בטוחה שאפקט הפרפר הוא נכון. אולי זה לא נכון. אולי אם אני רואה... תראי, את אמרת, הנה, מישהו נפל וזה וזה, בסוף זה הגיע שקיבלתי דוח. אבל אז אני, עכשיו, אני אומר שיכול להיות שזה נכון, אבל יכול להיות שזה לא נכון. עכשיו, אם את תסבירי לי את הקשר הסיבתי בין האירועים, אני אהיה מוכן לקבל שזה סיבה של זה, של זה, של זה, ולכן אין לו בחירה, נגיד. אבל, את, אבל מאחר שאת לא מסוגלת להסביר את ההקשרים שבין כל הדברים בעולם... לא מסוגלים להסביר את זה. רגע, רגע. זה כל כך מורכב. רגע, לכן, את לא יכולה להיות בטוחה שהם משפיעים אחד על השני. אם את לא מסוגלת להסביר לי למה זה גרם לזה, אז את לא יכולה להיות בטוחה שזה משפיע על זה. אולי זה בפני עצמו וזה בפני עצמו. אני צודק או לא צודק? לא. רגע, מה אמרתי לפני הלא צודק? מה אמרתי? תסבירי. אני הבנתי שאת אומרת שאני לא יכולה להוכיח את ההקשר של כל הנתונים, ואז זה יגיע למסקנה. נכון. ולכן,
ולכן כאילו אי אפשר לטעון שזה מה שנכון. לא, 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 רגע, רגע, בוא נסביר את זה עוד. אם את לא מסוגלת, תראי, את עכשיו לבש חולצה סגולה, אם את לא מסוגלת להסביר לי את כל המניעים שחייבו אותך את החולצה הסגולה, אז למה את חושבת, איך את אומרת שאיפה... אני לא מסכימה איתך, אני לא מסכימה איתך. אז מה, אם המציאות כל כך מורכבת... ולכן אנחנו לא מבינים אותה, ולכן אנחנו לא מבינים אותה. נכון. אבל זה שאנחנו לא מבינים אותה, זה לא אומר שבטוח שמשהו משפיע על משהו. רגע, אני אומרת, זה שהמציאות כל כך מורכבת, ואנחנו לא יכולים לראות את התוצאה הסופית, זה עדיין לא אומר... שיש לנו בחירה. זה עדיין לא אומר שיש לנו בחירה. אני לא אמרתי שזה אומר, אני אמרתי שיש לנו בחירה. ואפשר לראות את נקודת ההתחלה, אפשר להסתכל על נקודת ההתחלה, שזה בעצם איך שנולדנו, שלא בחרנו להיוולד. זה סיפורים, זה סיפורים, תקשיבי, אני אמרתי שיש לנו בחירה. לא בחרנו באיזה מדינה להיוולד. כן, תנשמי אומר, מה אכפת? ובאיזה דת להיוולד. אבל גם את חושבת כמוה חלקית. ויש כל כך הרבה מרכיבים בחיים של בן אדם שאיכשהו נולד, איכשהו נוצר. יש כל כך הרבה נתונים שנקבעו מראש. טוב, תקשיבי, תקשיבי שנייה. אני טוען טיעון כזה. שבטוח יובילו אותו לחוויות מסוימות ודברים. עכשיו, כל מה שאת אומרת זה נכון. וכל דבר שהוא כאילו יבחר זה נגזרת של הדברים עכשיו תקשיבי, לא, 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 עכשיו תקשיבי, כל מה שאת אומרת זה דברים מאוד מעניינים. עכשיו, יש לנו וידאו שהכל מוקלט, אחר כך אם מי שירצה ישמע את הטקסט, ומה שאת אומרת זה תיאוריה יפה, חוץ מהמילים בטוח וככה זה תמיד עובד, את מביאה תיאוריה מאוד מעניינת, אבל הבטוח שלך שככה זה תמיד עובד, ובטוח שאם, אני לא אמרתי שיש בחירה, אני לא אמרתי שאין בחירה, אבל אני אמרתי שמהצד שלך, שאת לא מסוגלת להסביר איך כל דבר משפיע על כל דבר, את לא יכולה להיות בטוחה שכל דבר משפיע על כל דבר. זה מה שאמרתי. זה כל מה שאמרתי. אבל אתה רואה את זה בעולם. אתה רואה בעולם, בעולם. לא, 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 תקשיבי. בעולם, תקשיבי, תקשיבי. מבחינה כלכלית, למשל. תקשיבי, אני מה שאת יודעת, גם אני יודע. תקשיבי, תקשיבי, הבנו, תקשיבי. את מביאה 100,000 דוגמאות לכך שדבר אחד משפיע על דבר אחר בצד השני של החלל, נכון? בגלל שפה, בגלל שעכשיו נפל, נפתח לו זה, שפריץ פה על השולחן, המיץ, בגלל זה עכשיו מישהו תהיה לו טראומה, ואז הוא יקנה מוצר כזה שישפיע על הפיתוח של החללית הזו, ובגלל זה החייזרים שם יזוזו שמאלה. אני מסכים איתך, יש הרבה דברים שפה משפיעים על מה שקורה שם, אבל את לא יכולה, ואת יכולה להביא לי מיליון דוגמאות, אבל את לא יכולה להיות בטוחה שתמיד זה ככה. ודבר נוסף, את גם לא יכולה להיות בטוחה שזה מחייב את זה. אולי, למרות שאנחנו רואים קשר סיבתי בין הדברים, שני דברים. גם אם נאמר שיש קשר סיבתי בין האירוע הזה למה שקורה בצד השני של החלל, את לא יכולה להיות בטוחה שתמיד יש קשר סיבתי כזה. וגם אם תמיד היינו רואים את הרצף, מי אמר לך שזה חייב את זה? אבל אני טוענת. רגע, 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 לפני טוענת, מה הבנת מה אמרתי? הבנתי את זה. הבנתי שאם אני לא יכולה להוכיח שזה תמיד קורה, הבנתי. לא, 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 תסבירי, לא, לא, תסבירי, תסבירי. מה? מה אמרתי? אמרתי טיעון מאוד ספציפי. את יכולה, ומה שאת עושה בפועל, אחר כך תשמעי את עצמך בחוץ, את מביאה לי דוגמאות לכך שאנחנו לא בחרנו את זה, ולא בחרנו את זה, ולא בחרנו את זה, וזה משפיע על זה, ומה שאימא שלך, ומה שסבתא שלך אמרה לאימא שלך שהייתה בת 3, זה השפיע על מה שאמרה לאבא שלך, זה השפיע על מה שאמרה לך. מכיר את הסיפורים. אבל את מביאה הרבה דוגמאות לכך שאין לנו בחירה. שמה, אבל זה לא אומר שבכלל אין לנו בחירה. בסדר, המציאות מורכבת מדי ואי אפשר להוכיח. אני אומרת דבר כזה פשוט. מעצם נקודת ההתחלה, כבר מתחיל פה חוסר בחירה. אולי לא. מעצם, אולי לא. מעצם נקודת ההתחלה, איזה התחלה? ככה, לא, זהו, מכך, תצרי, תצרי. מעצם נקודת ההתחלה, זה אומר שכבר מתחיל בחירה חלקית. ברגע שנולדת ככה, זה אומר שאין לך את הבחירה לרוץ... שנייה, אני רוצה לדעת. שנייה. ברגע שנולדת ככה כבן אדם, בלי כנפיים, זה אומר שכבר אין לך בחירה לעוף. אבל יש לך בחירה... רגע, רגע. אבל יש לך בחירה לאן ללכת. נכון? אני אומרת... רגע, רגע, נכון מה שאמרתי? כן, אז אם יש בחירה חלקית, אם יש דבר כזה... למה אם יש דבר כזה? זה אחד חלקי אינסוף. יכול להיות, יכול להיות. אחד לאינסוף. שהיא שואפת לאפס. אין בעיה. השאיפה הייתה לאפס. אין בעיה, יכול להיות, יכול להיות. אז זה לא נוגע, יש פונקציה, אתה מכיר את זה, שיש פונקציה. אנחנו מכירים את הסיפורים. פונקציה כלל, שהיא כמעט נוגעת בציר, היא לא נוגעת בו אף פעם, היא תשאף לאינסוף,
והיא אף פעם לא תיגע בו, אבל היא תשאף לאפס. תקשיבי. היא ממש כמעט תיגע באפס, היא אף פעם לא תיגע בו. את טוענת. היא כמעט תיגע באפס. אני מבין, מה את אומרת? רגע. אותו דבר עם הנושא של בחירה חופשית. אני חושבת שאנחנו חווים את העניין הזה של בחירה חופשית, אבל יש כל כך הרבה משהו של נתונים. אולי לא. שעד שזה מגיע לנקודה שבה באמת אנחנו יכולים להגיד כן או לא, עד שאנחנו יכולים להגיד כן או לא, זה כבר לא נשאר לי כל כך הרבה מה לבחור, כי עצם האופציות גם שניתנות לי לבחירה, נגיד אני בוחרת למשל ללמוד פסיכולוגיה או מחשבים. תקשיבי, לא צריך דוגמאות. עצם זה בכלל שחשבתי שאני רוצה ללמוד ובאוניברסיטה, ועצם זה שהגעתי עם הסקנה בכלל שאני רוצה ללמוד, זה אומר שלא הייתה לי פה, עד שהגעתי למצב של הבחירה. לא, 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 חכה, לא צריך, עזוב, הבנו, את אומרת שיש לנו, רגע, לא, לא, בואי נתקדם. זה בחירה של 0.0005%. בואי נתקדם, הבנו. את אומרת שהרוב החיים אין לנו בחירה, ואם יש לנו בחירה זה אחד חלקי אינסוף, נכון? נכון. דיינו, את הגעת למסקנה שאולי יש בחירה חופשית חלקית. בחירה חלקית שהיא לא חלקית. במובן שאנשים כאן חושבים. אבל לא משנה מה חושבים, לא אכפת לי, לא, לא, לא. אתה לא יכול להזיז את השמש, אבל אתה כן יכול לזוז. לא במובן. את מתכוונת גם במה שאתה עשה, אז אתה כמעט. נכון, נכון, נכון. אני מסכים. זה לא בחירה. אני מסכים. אני רוצה להסביר מה אמרת. את אמרת, יש כאלה שפה חושבים שאת השמש הם לא יכולים להזיז, אבל ביום יום הם כן יכולים לבחור. ואת אומרת, לא, כשאני אומרת שזה אחד חלקי סוף, אני לא מתכוונת שאתה לא יכול לעשות לשנות את העולם, אבל את עצמך אתה יכול. גם במה שאתה חושב שאתה בוחר, גם בזה זה אחד חלקי סוף. אתה לא בוחר. הבנו, הבנו. אבל עדיין יכול להיות. אני טועה. אבל אולי, לא בטוחה. אני מאמינה, כן. מבחינתי, אבל הדעה שלי זה שאין בחירה. הבנו, הבנו. בסדר, לגיטימי. מה אתה אומר? לפי דעת דבר יש בחירה מלאה. לא, אני שואל שאלה, האם יכול להיות שיש חלקית? אולי יש חלקית? אני לא שואל אם יש מלאה, אולי יש חלקית? לא נראה לי. למה לא נראה לך? אולי יש חלקית? כי אם אני מסתכל על המעבד של הראשון, משם אני מסתכל... איזה ראשון? מהמקור, מאלוהים. נו. איזה אלוהים? מה עכשיו אלוהים? הכל זה בחירה. אין דבר שלא בחירה. מה זאת אומרת? לא הבנתי אותך. זאת אומרת, גם שאתה לא יכול לבחור, זה מתוך רצון, מתוך בחירה ראשונית, להגיע למשחק כזה שאתה לא יכול לבחור בו, דברים שונים. אתה עצמך, או אני אשאל אותך שאלה, אתה חושב שהוא יכול לבחור הכל? כן. הכל? כן. זאת אומרת שאתה מבחינתך יכול לבחור הכל? כן. אתה חווה שאתה בוחר הכל? כולל? כולל מהירות סיבוב כדור הארץ? כולל מצב שאני לא יכול לבחור. כולל את מהירות... רגע, לא, בסוף. בסוף, אתה כרגע בוחר את מהירות סיבוב כדור הארץ? אתה? כן. בחוויה שלך? כן. אולי לא, אולי חלק כן וחלק לא. אולי לא. אני שואל, איך אתה בטוח? אי אפשר לבחור. אז בקיצור אין לך הוכחה. טוב, מישהו תוספות על העניין הזה? אני רוצה להתחדד למשהו, אפשר? לא, להתחדד. יש, אני רק, בא לי כאילו, רעיון אחר, יש ב...